סוגים מגוונים של אפשרויות לאלתר, ולכן לפני שנעשה איזשהו ניסיון לאלתר לפי אקורדים, אנחנו נעשה משהו שבעיניי בתור התחלה הוא יותר קל, וזה איתור לפי טקסט. כי זה דבר הרבה יותר חופשי. העניין באיתור הוא שאנחנו צריכים להיות גם המלחינים תוך כדי, שזה דבר שהוא מורכב. זאת אומרת, מה שצריך ללמוד כאן זה עקרונות הלחנה בעצם. הנסיך הקטן טיפס ועלה על ההר ניסה. הוא לא הכיר עד כה אלא את שלושת הרי הגעש של כוכבו, שקומתה מגעת עד לברכאות בסקירה אחת את הארץ כולה, כל יושבי בה. יש כאן שהוא עולה על הר רם ונישא, והוא אוכל לראות בסקירה, יש לזה מין ציפייה כזאת, אולי אוכל לראות בסקירה אחת את הארץ כולה ואת כל היושבים בה, והוא לא ראה דבר זולם. זאת אומרת, את הניגוד הזה אפשר לנסה את זה עוד פעם? הנסיך הקטן טיפס ועלה על ההר רם ונישא. מעל ראש ההר הרם והנישא הזה, אמר הנסיך הקטן בליבו, אוכל לראות בסקירה אחת את הארץ כולה. שכן רב רגוון. תרח! רב רגוון בירות המוצאות. אחד ממעריציי הוא הבא להראות את פניי. כך דרכם של כאפתנים הסבורים כי כל אדם חייב לחלוק להם כבוד. זוהי מגבעת מיוחדת להצדעות, הסביר הרב רגוון. שחבריי מקבלים את פניי בתשואות. אוכי כתובי נפתדי. אך לדבוני, אין איש עובר במקום הזה. אמנם, אמר הנסיך הקטן, שלא ירד בסוף דעתו. אך, כף אל כף, אמר הרב. הנסיך הקטן עשה כדבריו, והרב חבר השיב לו בענווה והרימו את מגבעתו כמעה. כמו כן, מכל דבר שהאל ברא, היא הייתה עושה ריבה, אפילו מחצילים. ואם לא נשקר, זה לא היה ממש טעים. זה היה פחות או יותר. כמו כן, מכל דבר שהאל ברא, היא הייתה עושה ריבה. אפילו מחצילים. ואם לא נשקר, זה לא היה ממש טעים.
עקרונות הלחנה לא לומדים בסדנה אחת, אבל בהחלט אפשר לנסות.